הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, איך יכול בן אדם לדעת באופן מוחלט מה זה אמת ומה זה שקר? ואני אסביר, האדם בחייו מחפש את דרכו. והאדם נתקל בכל מיני רעיונות, רעיונות כאלה ורעיונות כאלה וחכמים כאלה וחכמים אחרים, וכל אחד אומר שהאמת נמצאת אצלו, ואחד אומר לך אם תעשה ככה תהיה מאושר, ואם תעשה ככה אני מתחייב לך שתהיה מאושר, וכל אחד מספר סיפורים שונים ומשונים. והאדם, וכמובן שאת הסיפורים לא רק מספרים אותם מבחוץ לאדם, אלא גם האדם מספר לעצמו כל מיני סיפורים, כי גם האדם מנהיג את עצמו, והאדם, המחשבות של האדם גם כן מנהיגות אותו. מחשבה אחת אומרת לו אם תעשה ככה תהיה מאושר, ואם תעשה ככה תהיה מאושר. והשאלה נשאלת היא, זה כיצד יכול האדם לדעת בוודאות מוחלטת מה זה אמת ומה זה שקר? דהיינו במילים אחרות, מהי הנוסחה החד משמעית שאין אפשרות לטעות בה, ושלפיה אפשר לבדוק אם דבר מסוים אם הוא אמת או שקר, ובעצם איך יכול האדם לזהות מי משקר אותו ומי דובר אמת? והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה ממה שנדמה. אין שום דרך בעולם לדעת מה זה שקר ומה זה אמת. כל זמן שהאדם עצמו עם עצמו עוד לא הגיע לנקודת האמת הפנימית של עצמו, אין לו שום דרך בעולם לדעת מי משקר אותו ומי דובר אמת. כי השקרן הכי גדול בעולם, או השקרן הכי גדול בעולם, זה האדם עצמו. כי האדם משקר את עצמו, ותפיסת המציאות של האדם כל זמן שהוא לא מאושר היא השקר הכי גדול בעולם. והאדם כל הזמן מרגיש שחסר לו משהו, והאדם תמיד מרגיש שהוא לא בטוח בעצמו, רק בגלל שמצד אמת הוא משקר את עצמו. כי הלב של האדם אי אפשר לרמוד אותו, והלב של האדם תמיד בתוך תוכו הוא מרגיש שחסר משהו, ותמיד בתוך תוכו הוא מרגיש שיש משהו יותר טוב, ותמיד בתוך תוכו הוא מרגיש שאפשר לעשות אחרת ושאפשר להבין עוד יותר. וזה בגלל שהאדם משקר את עצמו. והרעיון הוא שמי שרוצה להיות מסוגל להבדיל בין אמת לבין שקר, הוא קודם כל צריך להיות מסוגל לא לרמות את עצמו, שהאדם לא ירמה את עצמו. כי אם האדם מרמה את עצמו בכל מיני דברים, כי האדם משקר את עצמו לדוגמה לגבי הרצונות שלו, והאדם משקר את עצמו לגבי הרגשות שלו. לדוגמה, האדם מרגיש רע ואומר אני מרגיש טוב, האדם מבין שדבר מסוים זה שטות אבל אומר אני מבין שהדבר הזה זה לא שטות, האדם יודע לדוגמה שדבר מסוים זה לא מוכרח שזה יהיה ככה אבל אומר זה מוכרח שזה יהיה ככה. האדם משקר את עצמו בשקרים מכאן ועד הודעה חדשה, כל היום משקר את עצמו. כי דברים לא ודאיים, האדם הופך אותם לדברים ודאיים, ואמונות, האדם הופך אותם לאמיתות. וכל זמן שאדם משקר את עצמו, כיצד הוא מצפה לדעת להבדיל בין אמת לבין שקר שמחוץ לו, אם אפילו בתוכו הוא לא הצליח לזהות את האמת ואת השקר? ואין שום דרך ושום נוסחה בעולם שלפיה אפשר לזהות מה זה אמת ומה שקר, חוץ מזה שבן אדם קודם כל ימצא את האמת בתוכו וינסה להגיע לנקודת אמת בתוכו, ואז הוא ממילא כבר ידע לזהות מה זה אמת ומה זה שקר. ואיך הוא ידע? הוא מצד אמת, מי שיגיע לאמת הפנימית הוא כבר לבד יבין איך יודעים מה זה אמת ומה שקר. ועכשיו השאלה נשאלת זה איך בעצם בן אדם יכול בכל זאת, מה בן אדם בכל זאת יכול לעשות כדי לגלות שקרים, גם את השקרים שמבחוץ וגם את השקרים שבתוכו. והתשובה לשאלה הזאת זה שמה שבן אדם צריך לעשות זה על כל דבר ודבר שאומרים לו לשאול אולי ההפך זה נכון. זאת אומרת, בן אדם מבטיח לך משהו, תשאל אולי ההפך זה נכון, אולי מה שאתה קורא לזה טוב זה בכלל רע, אולי שאתה אומר לי שאני צריך לעשות את הדבר הזה וזה, אולי אני בכלל לא צריך אותו, אולי בכלל לא צריך לעשות שום דבר, אולי בכלל אין שום מטרה, אולי בכלל צריך לעשות הפוך. כל תיאוריה ותיאוריה שקופצת לאדם לראש, ואני מדבר כמובן בעיקר על האדם כלפי עצמו. האדם כלפי עצמו צריך לבדוק את כל המחשבות שלו, ועל כל דבר ודבר לשאול אולי ההפך זה נכון, אולי ההפך זה נכון. עד שהאדם יגיע לדבר מסוים שעליו הוא לא יוכל לשאול אולי ההפך זה נכון, כי הוא יגיע למחשבה מסוימת שלא יהיה להפך. שגם אם הוא ישאל אולי ההפך זה נכון, נכון גם ההפך זה נכון, כי זה אותו דבר. ורק אז האדם ידע שהוא באמת הגיע לאמת המוחלטת. והצרות והסיבה שאדם בעצם לא יכול, לא יודע לזהות בין אמת לשקר, שורש הצרה זה שיש לאדם אמונות, אמונות לא מאומתות. מי שיודע לא צריך להאמין, ומי שלא יודע אז הוא מאמין. הרעיון הוא שבן אדם צריך לקחת את כל האמונות שלו ולתת להם
את כבודן הראוי, וכבודן הראוי הוא לדעת שהן לא יותר מאשר אמונות. זאת אומרת, כל זמן שהדבר לא התאמת אצל האדם ברמת השכל שלו, לא ברמת האמונה, ברמת השכל, ברמת התפיסה האנושית שלו, ברמת התפיסה הסובייקטיבית שלו, כל זמן שהאדם לא אימת את הדבר באופן מוחלט, ואני אחדד יותר מזה, מה זה נקרא לאמת את הדבר באופן מוחלט? להגיע לתפיסה כזאת שלא תוכל לחשוב על ההפך של הדבר. אם אתה מסוגל לחשוב על ההפך של הדבר, שאותו אתה יודע, זה סימן שעוד לא אימתת אותו. כי יש בתוכך עדיין חלק שיש לו את ההפך של מה שאתה יודע. נגיד שאתה יודע שיש משהו מסוים, אבל בתוכך אתה אומר, אני יכול גם לא לדעת את הדבר הזה, אני גם יכול לחשוב אחרת. זה סימן שהידיעה הזאת עוד לא התאמתה אצלך. והאדם צריך לדעת שאמונה היא לא יותר מאשר אמונה. יכול להיות שהיא נכונה באופן אובייקטיבי, ויכול להיות שהיא לא נכונה באופן אובייקטיבי, אבל מבחינתך היא לא יותר מאשר אמונה. הצרה של האדם זה שהוא מערבב את האמונות ואת הידיעות. הוא לוקח את הדברים שהוא מאמין בהם, והוא אומר, אני יודע אותם. מה אתה יודע? אתה בסך הכל מאמין. הרי הטעות הכי בסיסית של כל האנשים בעולם, השקר הכי בסיסי, זה שהם חושבים שהשכל שלהם הוא אינדיקציה למשהו. ולמה זה שקר? כי התפיסה של האדם היא מוגבלת, ומאחר שהתפיסה שלך מוגבלת, ממילא לא יכול להיות שבשכל מוגבל אתה תהיה מסוגל להוכיח אמת אבסולוטית כלשהי או משהו אובייקטיבי כלשהו, כי השכל שלך הוא תמיד סובייקטיבי. ואנשים משקרים, למה משקרים? כי ברגע שבן אדם לוקח דבר שהוא מבין אותו בשכל שלו והוא חושב שזה אמת בגלל שהוא הבין את זה בשכל שלו, זה לדוגמה שקר. בן אדם צריך לקחת כל דבר ודבר שהוא יודע ושהוא חושב שזה אמת ולשאול את עצמו, מי אמר שזה אמת? ואז בן אדם אגיד, כן, מי אמר שזה אמת? הנה, יש סיבות למה זה אמת. יפה, זאת בדיוק הסיבה למה זה לא אמת מוחלטת. כי אם יש סיבות למה זה אמת, זה בעצם אומר שזה לא מוכרח מצד עצמו שזה אמת. הסיבות נותנות את הכוח לדבר. וזה לא מוכרח, כי אולי השכל שלך שמוכיח את כל הסיבות האלה, אולי הוא בכלל טועה. מי אמר שהשכל שלך עצמך צודק? והרעיון הוא שמי שרוצה לדעת להבדיל בין שרלטנים לבין דוברי אמת, ומי שרוצה להיות מסוגל לדעת מתי עובדים עליו ומה זה אמת ומה זה שקר, הוא צריך להיות אמיתי עם עצמו. וככל שהאדם יותר אמיתי עם עצמו, ככה השקרים נופלים לפניו, וככה הוא יודע אפשר לזהות מה זה אמת ומה זה שקר ברמה הפנימית. ולהיות אמיתי עם עצמך פירושו להפסיק לשקר את עצמך. דבר שאתה יודע, תגיד אני יודע. דבר שאתה לא יודע, תגיד אני לא יודע. דבר שאתה לא בטוח בו, תגיד אני לא בטוח בו. דבר שאתה רק מאמין בו, אל תגיד אני יודע אותו, תגיד אני רק מאמין בו. דבר שאתה לא סגור עליו ב-100%, תגיד אני לא סגור עליו ב-100%. אם אתה מרגיש רע, תגיד אני מרגיש רע. אם אתה מרגיש טוב, תגיד אני מרגיש טוב. אם אין לך מושג מה אתה מרגיש, תגיד אני לא יודע מה אני מרגיש. בן אדם לדוגמה צריך לקחת את הרצונות שלו, לשאול את עצמו מה אני באמת רוצה, האם באמת אני רוצה את הדבר הזה והזה, האם באמת אני רוצה את הדבר הזה והזה, מה באמת אני רוצה, מה הרצון האמיתי שלי. ואם אין לך מושג מה אתה רוצה, תגיד אין לי מושג מה אתה רוצה. ואם רע לך שאין לך מושג מה אתה רוצה, תגיד רע לי שאין לי מושג מה אני רוצה. אל תפחד להודות על האמת, אל תנסה לסובב, אל תנסה לקמבן, כי אם אתה מרמה את עצמך, אחר כך גם מרמים אותך, ואתה צועד ישר על הגיהנום בדרך שרצופה כוונות טובות. נסכם ונאמר, הדרך של היחידה בעולם עבור האדם לדעת מה זה אמת ומה זה שקר, זה אך ורק, ומי משקר אותו ומי דובר אמת, זה אך ורק על ידי שהוא עצמו מפסיק לשקר את עצמו. כי כל זמן שאתה את עצמך לא הפסקת לשקר, ואתה לא כנה עם עצמך עד הסוף, אתה לא אומר לעצמך את האמת, מה אתה באמת רוצה, מה אתה באמת מחפש. כי בן אדם אומר, כן, אני עושה, לדוגמה נגיד עזרה לזולת, אנשים משקרים את עצמם, אני עוזר לאחרים. אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את המשפחה שלי, אני אוהב את זה וזה, אני אוהב את הגוף שלי, כל אחד והאהבה שלו. וזה שקר, כי אתה אוהב רק את עצמך, אתה אין לך שום, אתה לא אוהב אף אחד, אתה אוהב רק את עצמך. כל הדברים, כל בן אדם, מה זאת אומרת? אני אוהב אותם. לא, אתה לא אוהב אותם, אתה אוהב את מה שהם גורם לך להרגיש. הם עוזרים לך לאגו שלך, ולכן כשאתה אוהב את עצמך, זה גורם לכך שאתה אוהב אותם. אבל אתה אוהב את עצמך. והאדם משקר כל הזמן שקרים, משקר לגבי התחושות, לגבי הרגשות, והאדם צריך להיות אמיתי עם עצמו. ומי שיהיה אמיתי עם עצמו, וזה רק הדוגמה הקטנה הנושא של אהבה, וזה נכון לגבי כל תחום בתחום. האדם משקר, אומר, אם אני אעשה את זה וזה, אני אהיה מאושר. הרי אתה כבר יודע שאתה לא תהיה מאושר, אז למה אתה משקר? או אני חושב שצריך ככה וככה, אתה יודע שאתה לא בטוח בזה, אז למה אתה משקר ואתה אומר שאתה בטוח? או שאתה אומר, כן, האמת היא כזאת וכזאת, אבל למה אתה משקר? אתה יודע שזה לא אבסולוטי, זה רק תלוי בשכל שלך.
בשורה התחתונה, האדם צריך לחפש את האמת, להגיע לאמת הפנימית שלו, ועל ידי זה ורק על ידי זה, וגם את זה עצמו צריך לבדוק, כי מי אומר שמה שאני אומר זה נכון, גם את זה עצמו צריך לבדוק, ועל ידי זה הוא בסופו של דבר ידע לזהות מה זה אמת ומה שקר, ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי שנובע מבפנים. תודה.